כל איזושהי תקופה, יוצאים, ישנים, וזה במגזר שלנו זה ט"ו בשבט, אז חשבנו להביא לכם מתנה ולעשות איתכם ביחד לשתול כל מיני צמחים. אני אשים פה צמחי תבלין ופה עצים, ולפי זה תשתלו. דברו ביניכם, באנו הנה כדי להכיר. היה חשוב לנו לשמוע על רעד, זה לא מספיק. בואו נדבר ביחד, תוך כדי שאנחנו עובדים. טוב? ויאללה. הם יאכלו את המאכל הערבי שלנו וכי הוא טעים מאוד, אולי מגלובה, מפתול, פלאפל, כל מיני. אותי מעניין, אותי מעניין, שואל אותם, אם הן היו מוכנות לעשות את אותו מסע. הייתם מוכנות ללכת ברגל עד לאותו מסע? להחליף בגרות? כן. הייתי רוצה שיהיה המסלול הזה במקום הבגרות, כי הבגרות הרבה חומרים, הרבה משהו, מסלול עסק. אתה מכיר אותנו? מי שמארח אותנו זה משפחת אלוברה. אתה מכיר את המשפחה הזאת? כן, המשפחה שלי. זאת הסכונה שלי. עכשיו אנחנו נראה את תמונות של הסדות. זה הבית של השכן? כן, כן. לפי מי שמספרים לנו היסטוריה, אנחנו דור שלישי, אבל כאילו לפני 48, הסבא שלנו והסבתא היו פה. כאילו פה, מאז שאנחנו מספרים לנו, אנחנו נולדנו פה. את האזרחות, היסטוריה, תנ"ך, ספרות, במקומות שזה קורה. כן, כן. כן, אנחנו באים לבית של אחמד נראה לי. אחמד, אחמד בדוד של אח שלי. אני עובדה שלו. מה נשמע? ولا عن ترباه الضاله وانا شيخ الخيالي قلب عيونه تسرونه انا وصاد السبع من الغاب عيونه سود صبادونه اجتمع صبايا مش طابوا قالوا صاب المسيونه
الغابة عيون السود صبادونه طبع صبايا وشباب عالصواعد ودونه